כתוב בזוהר שמוזכרת יציאת מצרים בתורה 50 פעם. למה 50 פעם? כי המספר הזה הוא כנגד 50 שערי טומאה שהיו במצרים. 50 שערים. טוב, בסדר, 50 זה יפה. אבל מה הקשר? הקשר הוא שכאשר כל פעם שאתה מזכיר, אתה רק חושב, אתה נזכר. נזכר ביציאת מצרים, נזכר בנס הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, כל זיכרון כזה מוציא אותך משער טומאה. הזיכרון הזה שאתה יודע, אתה אומר, אני מתבונן, אתה אומר, הקדוש ברוך הוא יד חזקה, הוא שולט על פרעה, הוא מנהל את העולם, הוא קובע, הוא היה, הוא הווה, הוא יהיה. פעם שאתה מתבונן בדבר הזה, אתה יוצא משער טומאה. וכל פעם שאדם שוכח, זה סכנה. לכן כתוב על הגויים שנאמר להם, גויים שכחי אלוהים. הם יודעים שיש הקדוש ברוך הוא, אבל הם לא זוכרים את זה. הם לא מתבוננים בדבר הזה. הם שוכחים. אז הם אלה מגיעים למקומות גרועים. אבל התפקיד של עם ישראל זה לזכור כמה כתוב, כל ימי חייך, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך, גם שבת, גם חול, גם חגים, גם ראש השנה, גם כיפור, גם ביום, גם בלילה, כל הזמן. כי כל פעם שאתה זוכר, אתה זוכר לצאת מקליפה אחת של מצרים. ולכן אדם צריך להיות לשים, להעלות על ידיך, תטופות בין עיניך, גם קשור ללב, בהרגשה, גם לראש, במחשבה, כל הזמן. אין רגע, לת אתר פנוי מיני מבחינתך. וככה נזכה לצאת מכל הקליפות האלה ולהידבק באל חי עולמים, אמן.